היום נעסוק בסייעתא דשמיא בתורתו של אחד מגדולי המקובלים המכוונים מראשי וחכמי ישיבת בית אל, חכמי ורבני ישיבת בית אל, שאני אישית מאוד מאוד קשור אליו, הלא הוא הגאון הגדול, רבי אהרון רפאל משה די פררה, או בשמו היותר מפורסם, רבי אהרון פררה. השיעור הזה למעשה הוא שיעור שיהיה בו הרבה הרבה גוונים. הוא יתחיל בגוון היסטורי, סקירה, אבל הוא מלא וגדוש מתורתו ומכל מיני דברים שאנחנו הולכים לעסוק בהם. אחד הדברים שבעיקר שאני רוצה לתת תחושה לאנשים, וזה המטרה למעשה של השיעור הזה, זה שבאמת אנשים חושבים שחכמי בית אל, הוא היה מרבני ראשי ישיבת בית אל מהמקובלים בירושלים. יש איזשהו סוג של דימוי על חכמי בית אל, כאילו הם היו אנשים שהם היו עוסקים בקבלת הרשש ורק מכוונים וכולי, וכאילו כביכול כזה ראה וקדש, זהו, אין שום דבר חוץ מזה. ופתאום כשאתה מתחיל לנבור באישיות שלהם וב... בדברים שהם כותבים, בחוויות שלהם, בתורה שלהם הנפלאה, אתה מגלה עולם אחר. אתה פשוט מגלה דברים נפלאים ועצומים. ואחד הדברים שאני רוצה היום להתעסק איתם הרבה, זה החזיונות של רבי אהרון פררה. לי אישית יש קשר מאוד חזק לדמות ולנשמה הזאת שנקראת רבי אהרון פררה, שבאמת יש לו משהו מיוחד עד מאוד. הוא לא רק ייחודי בפן הזה שיש לו תורה ייחודית, אלא גם אני חושב אחד הנקודות החזקות מאוד אצלו, הייחודיות אצלו, המדהימות אצלו, זה החיות שיש לו בלימוד התורה, החיות שיש בתורה שלו. בסופו של דבר הוא היה גאון עצום בקבלה, וגם בהלכה, אנחנו נלמד, נראה את זה. היה סופר גדול, ספרה רבה, ממש. אבל בסופו של דבר, מה שמושך בתורה שלו, זה החיות שבה. החוויה האישית. כל הזמן נספר חוויות אישיות. כל הזמן נספר חוויות אישיות. אחד החכמים שפגשו אותי השבוע, אז הוא אמר לי, אמר כמה מילות עידוד, ברוך השם, באמת, זה חשוב מאוד בדור הזה לפרגן, אבל אחד הדברים שהוא אמר לי, הוא אמר לי, תשמע, שאתה כותב, תכתוב חוויות אישיות, זה כיף, זה מרענן, זה עושה את התורה חיה, תספר סיפורים אישיים. הוא אמר לי, באיזשהו מקום, באיזשהו קונטרוס אחד, סיפרת איזה חלום שהיה לך, וזה כל כך הלהיב אותי, עד שגמעתי עוד כמה דפים, אפילו שזה היה דפים קשים, וזה באמצע ספר עמוק ומפולפל, אף על פי כן החוויה האישית היא מעצימה מאוד. ואצל רבי אהרון פררה, באמת זה משהו, החוויה שמה, האישיות שלו היא בתוך התורה. אני חושב גם כן, לעניות דעתי, שזה חלק גם כן ממעמדה של תורה, וכוונתה של התורה, וכוונתו, של מה שנקרא של הכותב, צריכה להיות החיים שלו בתוך זה, זה הנפש שלו. אחד הדברים שרבי אהרון פררה כותב, זה חשוב מאוד. למה חשוב השיעור הזה למעשה? אני מעריך בהקדמה, אבל למה חשוב השיעור הזה למעשה? כי הרבה אנשים ניגשים לסידור הרשש ולכוונות, והרבה פעמים זה אצלהם לא חי. זה כמו איזשהו משהו טכני. פעם היה מישהו שצחק, אמר כמו דפדפן של גוגל. הם מדפדפים בדפים, מדפדפים, מדפדפים, וחסר את הלב. ידוע שהרב סלמן מוצפי, היה לו מניין קטנטן. הם היו מתפללים, סוחרים איזה כיתה באיזה בית ספר, שם הם היו מתפללים אחרי שנפל הרובע. והיו מתפללים שם ראש שנה ויום כיפורים, והיה באים הרבה חכמים. היה בא לשם רבי אברהם הערבי, שהיה תלמיד השדה. היו באים מתקבצים הרבה חכמים שם. איך קראו לחכם הקורדי הזה? היה רב אחד גדול, הרב עילואן, חכם עילואן, שהיה מקובל מעשי גדול. הוא כתב ספר שנתפס במהדורה מצומצמת,
פעם אולי נעשה שיעור על חכמי המקובלי קורדיסטן שהיו בירושלים. היה להם קבלה מעשית מופלאה ביותר. הוא היה תלמיד של השדה, ואחרי זה הוא היה תלמיד חכם מלואן. הוא למד אצל רבי סלמן אליהו. ואחרי זה הוא היה לומד חברותא גם עם הבן שלו, עם הרב נעים. הוא גם היה שם בחבורה הזאת. וגם היה איתם רבי הרב סלוצקי. הרב סלוצקי, רבי אליהו סלוצקי, הוא כתב ספר שנקרא יד אליהו. יד אליהו, זה, הוא קרא לזה אנציקלופדיה של הקבלה. הוא עשה כמו מילון ערכים, ובסוף שלו גם קונטרוס על ביור על הקדמות רחובות הנער. מאוד חשוב, הזווית ראייה שלו, הסתכלות שלו, מאוד דומה, מזכיר מאוד בהרבה דברים, מזכיר גם את שיטת העיון של ה... זאת אומרת, רואים שהוא היה ממש, אני הרבה פעמים מצאתי מקבילות בינו לבין רבי אליהו משען, כי הוא היה תלמיד של השדה, והשדה היה תלמיד של רבי אליהו משען. ממש כאילו מתאים גם בראש החכמי השדה והחכמים האלה של, של לא חכמי בית אל, אלא חכמי ארם צובה וחכמי מה שנקרא החלבים, הסורים, הם היו מעיינים כאלה, הם כאלה מוח כזה, כמו העיון אשכנזי כזה. אז זה כאילו, זה מתאים, היה להם חבורה בקיצור, למה אני מספר את זה? היה להם חבורה, יום אחד הרב... רבי אברהם מערבי, אני חושב שהוא היה חזן, ויום אחד הוא התעלף, וחכם סלמן מוצפי אמר לרבי אליהו סלוצקי להתפלל. אמרו לו, למה? הוא מתפלל בניב אשכנזי, בתפילה אשכנזית, הוא גם לא, הנוסח יבלבל, גם אותנו מתפללים, למה? אמר להם, תנו לו. שאלו אותו אחרי זה, למה הרב, למה דווקא הוא? אמר, חוץ מזה שהוא תלמיד חכם גאון וגדול, הוא מתפלל עם לב, הוא בוכה הרבה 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 בתפילות. והדמעות שלו חשובות מאוד. למה הוא שם את הלב בתפילה? איזו היא עבודה שבלב זו תפילה. דרך אגב, גם השדה היה ככה. בוא נבין משהו, ומעבר לזה שנבין אותו, בוא נפנים משהו. המקובלים היו גאונים גדולים, והיו רגשנים גדולים בעבודת השם שלהם. זה ידוע, שכשהשדה היה אומר, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, שם הייתה נעצרת התפילה לכמה דקות, והוא היה מתפרץ בבכי. בדמעות, לא קול בוכים, בכי ממש. ורבי, הדברי שלום, רבי אברהם שלום, הנכד של הרשש, שכשהוא היה מגיע באהבת עולם לתיבות, והאר עינינו בתורתך, וידבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבנו לאהבה, הוא היה אומר, הוא ליראה, והיו נחלי דמעות יורדים מעיניו. זה ידוע בין חכמי בית אל, זה גם כתוב, הרב רבי יעקב קצין כותב את זה בפרי הצגה. הם היו רגשנים בעבודת השם, זה היה חלק מהמהות שלהם, לכן הם גם חיו בדרגה אחרת. לכן הכוונות, זה לא היה בשבילהם עול. הכוונות, עבודת השם, הכמעט רצות, זה היה חלק מהמהלך שלהם. סיפרתי לכם שהרב שחור כותב, הרב שחור, היה חכמי אשכנזים בירושלים, הוא היה תלמיד של הרב מיכל, הרב צבי מיכל, לא זוכר את השם, צבי מיכל שפירה, אבל היה לו עוד איזה כינוי, לא זוכר את הכינוי שלו, הרב צבי מיכל שפירה, הוא כתב ספר על תיקון חצות, הוא היה חברותה של השמן ססון של רבי אפרים, אח של השמן ססון, הם היו לומדים שם. אז הוא לא היה הולך לבית שלו. הם היו שם מיום ראשון עד ממוצא שבת, היו באים כולם במוצא שבת. גם רבי אהרון פררה למד שם איזו תקופה. היו באים שם גם רבי וידל קוינקה. היו באים לישיבת בית אל. מי שילך ברחוב היהודים, רחוב היהודים בעיר העתיקה, אם אתם הולכים בעיר העתיקה, אתם יורדים את הקרדו. לפני שאתם יורדים את המדרגות של הקרדו, קחו שמאלה. לכו 300-400 מטר. רחוב היהודים 26, כשאתם הולכים, ירדתם את הירידה הגדולה, הגעתם לרדת את המדרגות של הקרדו, אל תרדו. קחו שמאלה ברחוב היהודים, תלכו כמה מטרים, תסתכלו מצד שמאל, אחרי המדרשה של הבנות, יש שם מדרשת הרובע, יש שם כוך כזה שעולים במדרגות, תפסו שם במדרגות, 4-5 מדרגות, תראו ישיבת חסד אל. זה ישיבה, היה איזה פיצול בישיבת בית אל, שלשם עברו השמן ססון ואח שלו הרב אפרים, שם הם הקימו את ישיבת חסד אל. סיפור ידוע שהשמן ססון היה מתפלל תפילת העמידה, אחרי שהירא נפטר מינו אותו
להיות הרב החסיד, כאילו ראש הישיבה, ומישהו זה לא מוצא חן בעיניו, אז באמצע העמידה הוא בא לשמש אסון, באמצע החזרה, ונתן לו סתירה. לפני כולם, פשוט עלה והחטיף לו. השמש אסון המשיך את העמידה, הוא סיים את תפילת העמידה, סיים את החזרה, וסיים את הקדיש, ופינה את מקומו, אסף את החפצים שלו בלי לדבר על אף אחד, הוא ביקש גם שאף אחד לא ימחה, פשוט הלך הבית שלו, והוא ואחיו הקימו שם את בית הדפוס שהיה לאחיו, אחיו היה רעבד של ירושלים, רבי אפרים פרסיאדו, שם הם הקימו את שיבת חסד אל. היום קצת הרבה סיפורים, אבל זה חשוב לחיות את הדברים. הלב, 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 אחד הדברים שחסרים בדור הזה מהדור הקודם, זה, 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 זה הלב. הם היו פחות חכמים אולי מאיתנו, פחות ידעו תורה, פחות אולי, לא יודע, שקידה, לא יודע. היה להם גם יותר קשה, אבל חוץ מזה, הגם אולי שאנחנו כביכול, אולי קצת, אולי באיזשהו אופן, קצת יותר מעמיקים, או יש לנו יותר ספרים, או יותר הבנות, חסר לנו הרבה לב. היה להם לב שלנו, אין אותו. וזה מה שחשוב לי להדגיש. אז היום אני הולך לדבר על רבי אהרון פררה. אז רבי אהרון פררה, הוא כותב באחד מהמקומות, כותב משהו מעניין. אומר, אנחנו לא מפחדים מיום המיטה. למה לא מפחדים מיום המיטה? אז אומר רבי אהרון פררה, כי אנחנו בכל תיבת מלך העולם, בכל כוונה, אנחנו מכוונים ארבע מיטות בטים, סקילה, שריפה, הרג וחנק. אז מלא לנו זה לא נפקמינה לפחד מיום המיטה. ואם אדם לא מפחד מן המוות, אז מלא אין לו פחד מכלום חוץ מהקדוש ברוך הוא. זה עד כדי כך שהם חיו את הכוונות בצורה כל כך חזקה. למעשה אפשר לדבר הרבה על רבי אהרון פררה, וזה חשוב. זה לא סתם סיפורים באלמה, זה חשוב, כי הוא היה חכם חשוב. והרבה פעמים אנחנו לומדים דברים שלו, ולא מבינים את עומקם ומאיזה מקום הוא בא. אחד הספרים שאני זכיתי להדפיס, זה הספר הקדוש הזה, שלמעשה זה, קראתי לו גנזי הרב פררה חלק א', ורבי אהרון פררה למעשה היה כתבן גדול. הספר הזה כולל שלושה ספרים. הספר הראשון זה נקרא זכר רחמים. זה מצאתי בספרי הלאומית את הדפוס של הקדמת רחובות הנער ונער שלום של רבי אהרון פררה, עם מלא הגאות שלו בצד. אמר לי פעם בן של הרב יעקב הלל, הרב משה הלל, אמר לי, אני חושב שרבי אהרון פררה נולד עם חמש אצבעות, והאצבע החמישית שלו הייתה בין הבוין לאגודל, וזה היה קולמוס. לדעתי הוא נולד עם קולמוס, ממש כמעט, היו לו חמש אצבעות, שש אצבעות ביד, אצבע יתרה. עד כדי כך, כאילו להבין כמה הוא היה כתבן, כותב, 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 כותב. לפעמים אתה רואה הקבלות בין הכתבים שלו. מי שראה את, למשל, את הדרשה, את השתי דרשות שהדפסנו של הבן איש חי מכתב ידו, רואה שלפעמים הכתבנים הגדולים יש להם הקבלות. הם באים לחדד מסר, לחזור עליו. אז אתה רואה שהכתיבה היא חלק מהמחשבה אצלהם, היא מתורגמת בעולם הזה. זאת אומרת, הם חוקקים אותה כי חשוב להם מאוד, הם מבינים שיש פה משהו עצום. לכן רבי אהרון פררה היה מיוחד בנקודה הזאת, ולא רק כתבן גדול בתורה, אלא גם כתבן גדול בחוויות האישיות שלו ובחזיונות שלו. אחד הדברים שנעסוק היום זה בחזיונות שלו. אז אנחנו שיוצאנו גנזי הרב פררה חלק א', אז הוצאתי אותו, אז יש פה שלושה ספרים למעשה. שרו לי עוד כמה ספרים אחרונים, יש גם בחנויות מי שירצה, הזדמנות, כי זה ספר ש... לא כל כך מדפיסים ולא כל כך זה. אז הספר, החלק הראשון זה נקרא זכר רחמים, זה הגאות שלו על הקדמת רחובות הנער. החלק השני זה נקרא גנוזות ממקובלי סלוניקי וחכמי בטל. אחד מהם כמובן זה רבי אהרון פררה, ועוד כמה חכמים, כמו חברותה שלו, כמו חכם עזרא עלי טוויל הכהן, וחכם... גם עליו נעשה שיעור. רבי הרב עני, רבי ניסים עני, שהיה חכם גדול, דיברנו עליו כמה פעמים, ורבי רבי יהודה חיית, לא הקדמון, רבי הרב חיית היה רבו של רבי אהרון פררה עוד בסלוניקי, אנחנו מדבר עליו, וגם על רבותיו, שזה רבי יעקב ישראליזה. רבי יעקב ישראליזה היה רבו של רבי
יהודה חיית, שהיה רבו של רבי אהרון פרר. אנחנו נדבר גם על סלוניקי וחכמי סלוניקי, והגעה של חכמי סלוניקי לארץ הקודש, הקבלה שפרחה בסלוניקי. נבנה את זה לאט לאט. אז זה החלק השני, והחלק השלישי זה ספר שהוא כתב, שנקרא מכתם שלום ירושלים, שלמעשה זה ספר מוסר בהגדרה שלו, אבל כדרכו של רבי אהרון פררה, שהוא מתחיל, נוגע בנקודה אחת, כמו רבי עקיבא שהיה מתפלל במקום אחד, והיית מוצא אותו במקום אחר של החדר, כל התורה שלו זה מקשה אחת, הוא יכול לספר לך באמצע סיפור, שהוא בדיוק הולך לקנות משהו, ונעשה לו איזה נס, תוך כדי שהוא נותן לך שיחת מוסר, ומביא לך איזה פלפול ברשש, ואיזה דרשה בגמרה, משהו גדול. בגנוזות, הוספתי כמה דברים. החלק השני המעניין, כביכול, דרך אגב, פה הדפסנו, לפני זה, פה הדפסנו רק את, את הכתב יד שלו, מה שההגאות שלו על הקדמת רחובות הנער, וההגאות שלו על הנער שלו, מדפיס את זה ידידי, אני נתתי את זה בחפץ לב, בשמחה רבה, לידידי היקר, רב מאיר ריינדרוף, שהוא הוציא את זה בספר, שקוראים לו, אני חושב, נשאו נערות קולה, משהו כזה, וזה כמה הליקוטים על הקדמת רחובות הנער מכמה חכמי בית"ל, ואני נתתי לו את הצילומים של אותו ספר שנמצא בספרייה הלאומית, והוא הדפיס את זה ככה בהכרח גדול, עם הקדמת רחובות הנער גם כן, אבל פה יש את הגנוזות. הגנוזות האלה מעשה הם פנקסים, הפנקסים האלה היו פנקסים קטנים, שלפי הגודל שלהם אתה רואה שהם היו בתוך, היה להם קצת בחליפות, היה להם כיסים קצת יותר רחבים מהכיסים הרגילים היום. גם שסיפרתי על הבן של החידה שהיה בן דין באנקונה, אז גם כן הבאתי, שהוצאנו את הקונטרוס שלו ואת הספר שלו הקטן למין תריאתי, אז הראיתי לכם לא יודע אם הראיתי, אבל הקונטרוס עצמו הוא היה קצת יותר רחב. היה להם כיסים קצת גדולים. אז יש לו למשל שמה פלפול על נטילת ידיים. כוונות נטילת ידיים שהן קצת מסובכות, ולפי התורת חכם יש המהלך עמוק. פתאום באמצע הוא מספר איזה דרש, פתאום באמצע איזה חצי דרשה, פתאום באמצע איזה חלום. דברים מאוד מרתקים, באמת מעניין מאוד. והבאתי שם כמה דברים. אחד הדברים על רבי אהרון פררה שאני רוצה היום לקרוא אתכם ולשתף אתכם זה שחוץ מגודל העיון שלו הוא היה באמת חי כל הזמן את הגאולה. חי כל הזמן את הגאולה. למעשה צריך להבין, אולי קצת נעשה הקדמה קצרה על חכמי סלוניקי. חכמי סלוניקי הם היו, בסלוניקי הייתה יהדות מדהימה, פורחת. ידוע לכם שמרן הראשון לציון, הרב בן ציון חי עוזיאל, היה רבה של סלוניקי אחרי שהוא היה רבה של יפו. הוא היה רבה של סלוניקי, הוא חזר מסלוניקי להיות פה ראשון לציון אני חושב, או רב של ירושלים, ואז ראשון לציון, לא זוכר בדיוק את ההיסטוריולוגיה, בקיצור את ההיסטוריה, על כל פנים יש דרשה שלו כשהוא עוזב את סלוניקי, הוא אומר להם תדעו לכם רבותיי, יש פה את היהדות הכי יפה בעולם, זה המקום היחיד בעולם סלוניקי, הנמל היחיד בעולם ששבת בשבת, שבת בשבת, תבינו, יוון כאילו, לא רק יוון, יוון, רודוס, וולוס, כל המקומות האלה, כל הבלקן, זה מקום שהצמיחה שלו היא ממסחר, ואף על פי כן בשבת, הנמל שם היה שובט, אין עבודה בשבת, זו הייתה יהדות מאוד מאוד פורחת, משגשגת כלכלית, גם תרבותית. היוונים, הסלוניקאים, הם גם אנשים מאוד שמחים, הם נראים כאלה חסונים, גדולים, הם יפים גם כן. יש להם, אפילו הצחוק שלהם מאופיין, יש להם צחוק מאוד מיוחד, יש להם מנגינות שלהם. הם הגיעו לשם כמובן אחרי גירוש ספרד. יש להם ממש, אפילו יש להם מודוסים שלהם במוזיקה. לא רק הסיק הספניול, אלא ממש יש להם משהו יווני מיוחד אליהם, של היהודים ששם, לא רק... אז בקיצור, הם הגיעו לשם, חכמי יוון, חכמי סלוניקי, היו שם, והיה שם דבר מדהים, אחד הדברים המדהימים שהיה בסלוניקי, שהוא גרם דרך אגב לקרנל הרום,
לקרנה של יהדות סלוניקי לרום בכל העולם, שהיה שם בית דפוס. אז בית דפוס היה בכמה מקומות מאוד מאוד ספציפיים באירופה, מדבר על בית דפוס גדול שיכול להדפיס ספרים באלפים או במאות. אחד מהם זה, כמובן, היה בווילנה, היה באירופה, בצד השני של אירופה, אבל גם בסלוניקי. ולכן דפוס סלוניקי הוא דפוס מאוד מאוד ידוע. תבינו, הכי קרוב לסלוניקי שהיה, זה למעשה בליבורנו, באיטליה. וגם הדפוס שם הוא יותר מאוחר. למשל, יש לנו דפוס של מבוא שערים משנת תף קוף צדיק זי. למשל, הקדמת רחובות הנער ונער שלום שנתפסו פעם ראשונה, הם נתפסו בשנת הטקסו בסלוניקי. וטקסו זה שנת תירתו של החידה, כמו שאתם בטח זוכרים. וכן על זה הדרך רבות. מה קורה כשיש בית דפוס? כל חכם, בשביל להראות את חוכמתו, אז כמובן שיש לו סמיכה מרבנים, אבל כל הכבוד לסמיכה שקיבלת מהרעבד של אותה עיר, מהאב בית הדין, מהרב של אותה עיר, מרב המקום, חזק, זה יפה מאוד. אבל מי אתה, מה אתה? זה לא כמו היום שאתה מעלה שיעור ליוטיוב, אפשר לראות מי הבן אדם, פעם התעודת זהות שלך, מי אתה, בתור חכם, זה השוט שלך, הכתיבות שלך, בהלכה, בקבלה, לכן, כל חכם היה מתאווה למה? גם להשאיר משהו אחריו מתורתו. לכן בית הדפוס זה היה המקום שאליו התנקזו כל החכמים, וכל חכם שהגיע לשם, אז כמובן, נתן את אותותיו, ומאלה זה הרים את קרנה של סלוניקי, קרנו של המקום, וגם של רבני המקום, והם נבחרו בקפידה רבה, והיו שם גאונים, כל חכם שבא שם להדפיס ספר, הוא גם אסף קצת כסף על הדרך, וגם העיר את תורתו וברכותיו ויכולותיו וכו' וכו' וכו'. למעשה, מה זה גרם? שסלוניקי נהייתה לא רק עיר של מסחר אדיר, בגלל היותה יושבת על כף נהרה, על הים, אלא גם בגלל שהיא הייתה למעשה עיר של סופרים וחכמים, כי בגלל שהיה בבית דפוס. עכשיו, סלוניקי הייתה מיוחדת במשופעת בחכמים, וכל חכם שהגיע גם היה צריך להכשיר ולהראות את תורתו לפני האנשים שלפניו, ולכן כל מי שבא לשם רצה לתפוס שם איזושהי נקודה, איזושהי אחיזה מסוימת. והרבה מקובלים הגיעו לשם, ובאיזשהו שלב התחילה לפרוח שם תורת הקבלה. ראשיה של תורת הקבלה היה באמת בדור של הרשש, זה היה רבי יעקב ישראליזה, הידוע, יש לו ספר על מצוות הצדקה, יש לו כמה ספרים, כמה דרשות, חלק מהדרשות שלו, בדרך כלל הדרשות שלו הן קבליות, הן גם הלכתיות, והוא מאוד מאוד אחז מהארי, והכניס בכל דבר את הארי, והוא גם היה פוסק חשוב. למעשה, באיזשהו שלב, הוא היה לו תלמידו רבי יצחק חיית. שנייה, אני אראה לכם. פה הדפסנו הגעה מיוחדת, דרוש מיוחד למעשה, סליחה, זה לא רבי יהודה, אמרתי רבי יהודה, זה רבי דוד חיית. למעשה מצאתי כמה דברים מחכמי סלוניקי. אז התחילה להתפתח מרבי יעקב ישראל, רבי יעקב ישראליזה, התחילה להתפתח הקבלה. למשל, מצאתי שם מחברת בכל מיני הגאות של חכמי סלוניקי בקבלה, והיה כתוב על גבי על המחברת. קונטרס זה סובב על עניין ראש השנה וכוונות התפילה וכוונות התקיעות וכל מעשה הנעשה בשמיים ממעל ביום הדין והנורא ובכלל לעשות מעשה הצדקה באלו עשרת הימים ויהיה חשוב כתקיעת שופר בכל הימים ודרושים לראש שנה ואיזה ייחודים מצריכים באלו הימים ואז הוא חותם פה איס די חכם רבי אברהם דיבוטון השם ישמרו ויחיהו, והגעה של הרב פררה. הוא פשוט שרצה לומר שזה הסידור נמצא ביד חכם רבי אברהם דיבוטון ז"ל, שנתנו לרב החסיד חכם רבי יעקב ישראליז'ה ז"ל, שהוא פעלו ועשהו, ואנחנו מכירים כתיבתו וסדר לימודו, שימו לי עוד פעם רבי אברהם פררה מכניס את עצמו, אני מכיר, אני מעיד, וחוכמתו, טוב, תעיד שאתה מכיר, זה כתב ידו,
סוגיה בגמרא, זה כתב ידו. מפי כתובו. אבל למה אתה צריך להגיד שאתה יודע גם את לימודו וחוכמתו וכו'? תראו, זה משהו יפה כזה. ואנחנו מכירים כתיבתו וסדר לימודו וחוכמתו, והיה רודף תדיר לעשות צדקת אמת ושלום. ואנחנו בא לידינו מהחכם רבי דוד חייד זלהה. כן, ורבי דוד חייד, זה אחד ההוכחות שרבי דוד חייד למעשה היה רבו של רבי אהרון פרר, הוא למד אצלו, הבאתי פה גם כן את התצלום של הכתב יד, אפשר לראות את זה. למעשה זה היה בתחילת המחברת, ויש פה הגאות של רבי דוד חייד וכתב יד קודשו בהעתקת רבי ניסים עיני, והעידו בו גם הרב ניסים עיני וגם הרב חרדת קודש זיה, כי אין ספק שלשון זו היא מהרשש זיה. יש לנו לשון אחת מהרשש שהיא לא נמצאת בשום ספר מספרי הרשש, ו העתקה הזאת העתיק אותה רבנו יהודה, רבי דוד חייט. רבי דוד חייט, שהיה מחכמי סלוניקי, והעידו עליה גם הרב ניסים עיני וגם רבי אהרון פרר, שהכוונה הזאת שלפני ויטול, שלמעשה היא המקור לסידור הרשש, היא מכתב ידו של הרשש, בלא ספק כמו שהם כותבים פה, ויש פה פלפול ארוך, ממש כמה וכמה דפים, עם הגעה גם של רבי אהרון פרר, אז כל זה הכנסנו פה למעשה. רבי אהרון פרר נפטר בכבזיין באלול. כבזיין באלול זה תאריך מאוד מיוחד, ממש לפני יום הדין, כל כך מתאים ואופייני לו לרבי אהרון פרר, ולכן לקונטרוס הזה של הגעות על הקדמת רחובות הנער, קראתי זכר רחמים. השם זה שהוא נפטר בכבזיין באלול, שהוא חודש הרחמים, אמנם במצבה כתוב קבע, ויש כאלה מומלוא, כתוב קבע זין, נמחק שם צ'ופצ'יק וכו'. הלכות שזה יום קבורה ויום פטירה, כמו שהיה הרבה אצל חכמי ירושלים. הלכה למעשה רבי אהרון פרר, אנחנו נקרא גם את הצוואה שלו, הוא כתב כמה צוואות במהלך חייו. בצוואה שלו הוא מצווה שלא יבנו את הקבר, את הקבר שלו גבוה, אלא בגובה הרצפה. וממש ככה זה נתקיים, שהמצווה שלו מאוד מיוחדת, בהר הזיתים, שמה שמה שוכן הצדיק, שמה שוכנים עצמותיו הקדושות, באמת דברים מיוחדים ומעוררים את הלב. אז כמו שאמרתי, הגיע לשם הקבלה רבי יעקב ישראליזה, ואחריו תלמידו רבי דוד חייט, הרב חרדת קודש, והוא לימד רבי אהרון פרר. רבי אהרון פרר עולה לארץ ישראל יחד עם כמה חכמים מסלוניקי, הדרך אז הייתה פתוחה, ו היה כמובן חכמי סלוניקי, מכיוון שכולם רצו, אז היה מעמד, כיוון שגם חכמי ירושלים הם נשענו כלכלית על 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 חכמי סלוניקי, שהם היו למעשה אלה נותני ההכשרה לכל מי שבא לאסוף צדקה. אז למעשה היה להם גם כן רבי אברהם דיבוטון, הוא היה אחד מהפוסקים החשובים באותה תקופה, וחכמי ירושלים התחשבו מאוד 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 בדעתם, כי איך אומרים, בצל הכסף בצל החוכמה, וגם כי הם היו באמת חכמים גדולים וחשובים. הלכה למעשה, הרבותיי, רבי אהרון פרר עולה לארץ ישראל, ומגמתו אל ארץ הקודש, ואל ירושלים, ואל העיר העתיקה, ואל ישיבת בית אל, איפה שדרך מקום, איפה שישב והגר רבנו הרשש הגדול, ואת מי שרבי אהרון פרר ראה כאור עיניו, ומאיר עיניו של, של הרשש, וראה את, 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 את אותו חכם ממש כחלק אינטגרלי מתורת הרשש, הלא הוא רבנו חיים דה לרוזה, שהוא באמת היה לו גם חלום, הוא התחיל לכתוב קצת הגאות על, על הספר תורת חכם. ההגאות האלה נתפסו במעדורה שהוציא ישיבת אהבת שלום, חכם יעקב הלל, שמשמור אותו, ייתן לו רפואה וחיים והצלחה בכל. ושם נתפסו חלק מההגאות, חלק מההגאות גם לי היו אותם. הכנסנו חלק ממש קצת לפני שנתפס, לא זכינו אז שלנו את הכל. ובאמת זה דבר נפלא ביותר, זה, וגם ההסתכלות שלו היא הסתכלות שכנראה לא רק שלו, אולי פעם נעשה שיעור על ההשקפה של חכמי בית אל, איך הם ראו את התורת חכם, האם הוא עוד מפרש, האם הוא תלמיד שחלק על רבו, או שבאמת הוא לא רק תלמיד שחלק על רבו, הוא ורבו זה דבר אחד, והוא משלים את דברי רבו ודברי רבו ודבריו כמקשה אחת, כמלונה במקשה. שזה הדעה האמיתית, ואנחנו ראינו את זה גם בירא, שכך הוא כותב בקונטרוס אילנה דחיה, וגם כמה חכמי בית אל, כמה רבי ניסים עיני כותב ככה, ועוד הרבה הרבה חכמים כותבים ככה, ובראשם רבי אהרון פרר, שמה שהיה
כל הזמן מתייגע על דברי התורה חכם, וממש עשה אותם מטרה לראשו, לכן גם אני נחשקה אהבתי דווקא בחכם הזה. אני רוצה לקרוא לכם ככה, אז הוא הגיע לארץ, דרך אגב, מי הגיע באותם שנים? אולי גם עליו כדאי לעשות שיעור. החכם רבי וידאל די קוינקה. רבי וידאל קוינקה היה גאון עצום, הוא הגיע מסלוניקי, הוא גם היה ככה, אנשי סלוניקי הם אנשים מאוד חמים, צריך להכיר את האופי. הוא גם מספר הרבה הרבה חוויות. יש חוברת שלצערי היה לי אותה, ואחד הפעמים שעברנו דירה היא נבדה לי, לצערי הרב. יש חוברת מאוד מאוד מיוחדת של רבי אברהם קוינקה, בעל המאסף. רבי אברהם קוינקה הוא היה אחיינו של רבי וידאל קוינקה, דרך אגב השם המלא שלו זה רבי אברהם וידאל קוינקה, בעל המאסף. הוא כתב זיכרונות ילדות ורשמים מחכמי בית אל, והוא כותב על דודו בהרחבה. הוציאו את זה במהדורה מצומצמת, מכון מוסד הרב קוק, ולצערנו הרב זה לי היה עותק אחד, מצאתי אותו באיזה מכללה, במכללת ליבשיץ, מצאתי את זה שם בספרייה, מיד צילמתי את זה, באיזה הזדמנות שהייתי שם. כי דרך אגב, סתם ככה, מי שירצה, והוא נמצא בירושלים, ברחוב הלל או רחוב שמי, אני לא זוכר, איפה שמכללת ליבשיץ, עולים לקומה השלישית במכללה, בסוף המכללה, בסוף, שאתה עולה, יש ספרייה למעלה. בסוף של הספרייה, בקיר, במדף האחרון למעלה, צריך לטפס עם סולם, יש שם את כל הספרים של רבי אברהם כהן קבל המאסף. הוצאתי שם פעם שס, פתחתי שס, וראיתי הגאות שלו, חידושים שלו על תוספות, דברים שלא נתפסו, דברים מעניינים מאוד. זה נמצא שם, למה? הוא מאוד האמין בשילוב של בני תורה כמורים. והוא רצה שבני תורה שלמדו בישיבות, מה שנקרא ישיבות שהן לומדות רק קודש, או בפורת יוסף וכו', שילכו ללמד דווקא חילונים, ויעשו הכשרה דרך מה שהיה אז הפיתוח של הסתדרות המורים של המזרח, היא לא זוכר משהו, והוא רצה שהם ייצאו דווקא להם, ודווקא הם ילמדו. כי הוא ראה שהמזרח היא מפתח איזשהו סוג של מורים שהיה לא בדרך, מה שנקרא בדרך המקובלת, והוא רצה שדווקא ייכנסו למערכות וילכו ללמד שמה, ולמדו בדרך תורה ויראת שמיים, והיה לו בזה רעיון גדול מאוד. היה לו גם קורבה איתם קצת, הוא היה ציוני בכמה מובנים, ולכן בסוף ימיו הוא החליט שאת כל הספרייה הוא רוצה להקדיש לבית המורים שם. היה לו מין, היה להם קצת תמימות כזאת, כאילו חשב שזה איזה בית מדרש שיוצאים ממנו רבנים שהולכים ללמד גמרא וללמד את שיטת העיון המרכזית שלמדו הספרדים בחכמי ספרד. טוב, אבל זה היה תמימותם היפה, הזקה, אנחנו נראה את זה ככה. אז למעשה כל הספרים שלו, כל הספרייה שלו, רוב הספרייה של רבי אברהם קוינקה נמצאת שמה, והדוד של רבי וידאל קוינקה שהיה חסיד הקדישה ופרישה, היה ממש יהודי קדוש וטהור, הוא למעשה היה אחד מיוחדי חכמי בית אל, עד כדי כך שבבית אל מי שלומד את כל הסוגיות ברשש יודע שיש שלוש שיטות בבית אל, פחות או יותר. יש שיטה שמה שנקרא בזמנו הרב תידר אלון הגדיר את זה יפה, הוא אמר היה כמו תלמוד ירושלמי, שזה כל המורשה של חכמי בית אל, גם ביניהם היו מחלוקות, אבל למעשה זה השיטה, שזה רבנו הירא, כאילו רבי אברהם שלום, הירא, הרב, איך קוראים לו, הראשון לציון, הרב הענה, רבי אהרון עזריאל, אחריו היו עוד חכמים, השם ששון, ורבי מסעוד הכהן חדד, ורבי עובד ידעיה, כולם הלכו פחות או יותר באותה שיטה, יש להם מחלוקות, אבל באותה שיטה. והיה חכמי הרב צובה, כאילו חכמי הרב צובה, חכמי בגדד, כאילו הבן ישחי, רבי ניסים עני, רבי עזרא עלי טוויל הכהן, השדה שהוא עומד בראש החבורה הזאת, רבי עזרא הררי רפול, ורבי אליהו משען. זה כאילו היו שני תלמודים, הוא קרא לזה תלמוד ירושלמי, תלמוד בבלי. היו גם חכמי מרוקו, שחכמי מרוקו
בדרך כלל מי שבא, אז הוא נכנס או לנישה הזאת או לנישה הזאת, אבל חכמי מרוקו היה להם, הם פחות היו ברשש, הם יותר היו חכמי מרקש, אבל זה כבר נושא למקום אחר, לשיעור אחר. והייתה עוד שיטה, מה השיטה השלישית, וזה מפליא, ממש כמעט שיטה עומדת בכל נושא בפני עצמה, זה שיטתו של רבי וידל די קוינקה. שהוא ממש היה מיוחד בניתוח האנליטי שלו, ביכולת לקחת קטע ברשש, לפרק אותו, לחתוך אותו, לחתוך את הקטע האמצעי, להעביר אותו למעלה, לעשות לך את זה, להדגיש לך שורה אחת, ולהסביר לך איך זה עובד, ואיך זה מהלך אחר, ואיך בכלל יש פרצוף אחר, שבו אנחנו עובדים במצוות, והברכה של המצווה היא פה, אבל המצווה היא פה, ורמזי המצווה הם בבחינה אחרת. ממש, זה גאונות כזאת. רבי וידל קוינקה הגיע לכאן, אחד הדברים שכותב המעניינים, שהוא היה מוכר בסלוניקי, היה מוכר מי שרף. מה זה מסרף? מסרף זה, היו עושים כל מיני סוגים של מים. יש הסלוניקאים, יש להם חוכמה בזה. אז הם היו עושים מה שנקרא, אנחנו היום קוראים לזה אוזו. אומר, ופה גם קצת מרוקאים שיש בעיר העתיקה, הם שותים את המסרף שלהם, דהיינו את המחי, את הערק, והם לא שותים את האוזו שלנו, את כאילו מי, הוא קורא לזה מי שרף, מי שרף שלנו. ובאמת נשבר מטה לחמו, אולי פעם נעשה עליו שיעור מאוד מיוחד, גם בשיטתו. ורבי וידל קוינקה, עד שבא היה סיפור עם חכם יחזקאל שהגיע מבגדד, וראה אותו וראה עליו הילה גדולה, שהוא היה קורא שיר השירים בערב שבת, הוא ממש אמר, ראיתי מלאכים סביבו. והוא לקח אותו והחזיק את ידו. על כל פנים, אני רק מספר את זה כרקע, להבין שהם באו מסלוניקי לפה, והיה פה קבוצה גדולה שהגיעה, ובאמת מיוחדת, עם הרבה הרבה חיות ושמחה ורעננות מיוחדת. זהו. אז עכשיו, אני קצת רוצה להקריא לכם כמה דברים. בפתח הספר גם כן הדפסתי את אספד, שהבת של רבי אהרון פררה נפטרה. הם עברו הרבה הרבה תלאות, יש פה מכתבים שאני זוכר פעם עשינו כזה אספה קטנה והיו כמה דברים, הזמנו כמה אנשים שעוסקים בכתבים ופרסומים והחלטנו על כמה דברים שלא להוציא אותם, עד כדי כך שמכתבים אפילו של, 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 של גדולי הרבנים והחכמים שאנחנו היום אפילו דברים מכל מיני... בקיצור, צריך לדעת גם מה לפרסם ומה לא לפרסם, ממש הם עברו פה צרות ואיסורים קשים מאוד. ביתו של רבי אהרון פררה נפטרה, היא הייתה נשואה לרב יעקב מטלון, אחד מהקרובים עליו, גם כן רבי אהרון פררה, אנחנו עוד נקרא את זה, הספיד אותו גם כן, זה היה הרב עקיבא יוסף שלזינגר, בעל הלב עברי, לב העברי, הוא היה גם מאוד מקושר עם תורת החסידות, בכלל חכמי בית אל מאוד אהבו חסידות. רבי ניסים עיני מצטט הרבה ליקוטי מורה, מצטט את המגיד ממזריץ', שהוא מצטט הרבה הרבה. רבי אהרון פררה הכניס תפילה של רבי, תפילה של רבי נחמן מברסלב מליקוטי תפילות, הכניס אותה בסידור הרשע שלו, וגם תפילה של רבי, וגם איזה משהו מרבי אהרון מסטרשלה, גם כן, שהיה חסיד, אחד מראשי חסידי חב"ד, מהמתבוננים הגדולים שבחב"ד, פעם גם עליו צריך לעשות שיעור גם מאוד מיוחד. בקיצור, אז למעשה יש פה איזה הספד על הבת שלו, מאוד מיוחד. זיכרונות קצת מהשמן ססון, כל מיני גנוזות. שיר שכתבו לכבוד השמן ססון, הקדמת הרשע של קריאת שמה, ממה שראינו זה ונטילת ידיים מרבי דוד חיית, והגאות על עץ חיים ונער שלום, זה זכר רחמים. אחרי זה יש... מה שאני מצאתי בשולי הגיליונות שלו. עכשיו יש סידור חצות, אז באמצע סידור חצות פתאום מתחיל לספר לך כל מיני חלומות שהיו לו, או שהוא כותב את זה בדפים נפרדים. אז עכשיו אני רוצה להקריא לכם כמה דברים, כמה חזיונות יפים שרבי אהרון פררה כותב. באמת, למעשה, יש הרבה מה ללמוד מהתמימות הגדולה שלו. רק רגע. הרב
כותב ככה, דקראתי לאיזה זיכרון דברים לעורר רחמים. פונטוס. חזיונות וזיכרון דברים בחוכמת הקבלה יוצר לראשונה מכתב יד קודשו של רבי אהרון פררה, מיחידי קהילת קודש בית אל. סתם אני רוצה להראות לכם, זה, הבאתי פה תמונה של הסידור כתב יד שלו של תיקון חצות. בסוף הסידור הרב פתאום כותב כל מיני חלומות שלו, הוא גם היה כותב כל מיני כתיבות כאלה בצד, ופתאום הוא נותן לך איזה סימן, ואתה צריך ללכת לאיפה שהוא סימן את הסימן הזה כדי להשלים את המשפט ולחזור, כי בדיוק התחדש לו בחלום עוד איזה פרט שהוא חלם, והוא כל כך היה חי את זה, שאני חושב זה אחד, דרך אגב, פעם אולי נעשה שיעור גם על, על שאלת חלום וכל העניינים, איך עושים שאלת חלום, אבל אחד הסודות החזקים בענייני חלומות, הוא בכלל בעבודת השם. הוא בכלל בכתיבת קמאות, הוא בכלל בכל עבודת השם. אני חושב זה אחד החידושים היפים שבחסידות, בתורת החסידות של הבעל שם טוב. אם אתה לא מאמין ומייחס חשיבות לעבודת השם שלך, למה שאתה עשית, לקמאה שכתבת, לחלום שחלמת, זה פשוט יברח ממך. הבאתי לכם פעם את האיגרת שכתב הרב חרלף לתלמיד שלו, קוראים לזה איגרות ממרום, לא מימרום, יש לזה משהו ממרום, משהו ממרום, ישלח ממרום. קונטרוס קטן שהדפיסו אותו אחד משיבת בית זבול, ישלח ממרום, יש שם תשובה אחת שהוא כותב לתלמיד שלו, לאחד התלמידים שלו. אומר לו, תדע לך, אתה מזזל בעצמך ואתה מזזל בגילויים שלך. לכן הגילויים מריחים את הזלזול הזה, כך בלשון הזאת הוא כותב, וכשהם מריחים את זה, הם בדלים מלך ולא יבואו. לכן אדם צריך לשערך את עצמו, כאילו הוא דמות ומרכבה מרשע דעתיק, מכתר דעתיק, דעק, עד סוף עולם האצילות. אומר רבי אהרון פררה, מזה הזדעזע האדם, הזדעזע האדם, כמה הוא מרכבה לכל, וכמה כל מילה שלו חשובה. וכמה הוא לא הסיפור פה. אנחנו קוראים על אברהם אבינו, אז הסברתי מה ההבדל בין אברהם לבין נוח. נוח לא היה מרכבה. החידוש של אברהם אבינו שהוא הראשון שנעשה מרכבה בעולם. מה החידוש, עוד חידוש של אברהם אבינו? הוא האדם הראשון שהתפלל על מישהו אחר. עכשיו זה אותו דבר. כי ברגע שאני מתפלל על עצמי, אז יש לי נפקמינה. אני חייב, שתשרה השכינה, אני חייב למצוא חן בעיני אלוהים ואדם. זה נוח מצא חן. אז נכון, זה יותר קל, זה עוקף כביכול אם יש לך חן. אבל אם אתה המרכבה, אז זה לא אני הנושא. הנושא הזה המרכבה. אז ממילא אברהם הוריד את ההשגה הזאת שאני יכול להתפלל על, על סדום. אנשים רעים וחטאים להשם, ימח וידח. רוצים היום להגיד על מישהו עשה המעשה הכי גרוע בעולם, אומרים הוא אמר, הוא עשה מעשה סדום, זה לא סתם הדימויים. עולם הדימויים הוא יושב על עובדות. ואף על פיכם, ואף על פי כן אנחנו רואים שיש פה דבר מדהים שצריך לתת עליו את הדעת, שבשביל לעשות מרכבה אתה חייב להבין שיש פה עולם שאני צריך להיות חלק לדאוג לתיקון שלו. וכיוון שאני צריך לדאוג לתיקון שלו זה לא עניין אישי. כיוון שזה לא עניין אישי אני חייב להתפלל מישהו אחר. גם נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו את האלוהים התהלך נוח. נוח בנה תיבה, הזיר את בני דורו, אבל הוא לא הלך להתפלל עליהם ולהוכיח אותם. אחד הדברים המעניינים, אמר לי את זה מישהו, חידוש מיוחד, אמר לי, נוח איש צדיק תמים היה, האדם היחיד שבורא עולם, שברא את כל האנושות, מכיר אותה עד סוף כל הדורות. שהוא ממש יצר, create all the existence, הוא ייצר את כל הקיום, הוא העיד בפיו, אמר, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, הוא העיד שנוח צדיק, ועדיין רשי אומר על המקום, יש דורשים לגנאי, יש דורשים לשבח. אומר, תמיד, לא משנה מה תעשה, יהיו דורשים. גם אם הקדוש ברוך הוא בעצמו יעיד עליך, תדע לך, על נוח כבר הוא העיד, וגם עליו יש דורשים לשבח, יש דורשים לגנאי. הפלא הוא שיש דורשים לשבח, זה פלא. למה זה פלא? כי אם הקדוש ברוך הוא אמר שהוא צדיק, מה יש לדרוש? זה פשט הכתובים. אז אולי כנגד אלו שדורשים לגנאי.
אבל כל פעם אתה רואה שאברהם אבינו היה מרכבה. וכשאדם מרכבה, אז אני לא חלק מההיסטוריה, אני לא חלק מהסיפור, רק יש פה עניין, אני לא צד. אני צד כי אני רוצה לעזור. זה כל ה... לכן אברהם אבינו הוריד את מידת החסד, הוא היה מרכבה לסביבה שלו. אני חושב שזה גם הלב, שאם אנחנו מדברים פה על החכמים האלה, הלב שהם שמו בתוך עבודת השם, הלב שהם שמו בתיקון חצות, הלב שהם שמו בכוונות, הלב שהם הבינו שתשמע, אם אני לא יכוון, כמו סיפרתי לכם, שבירידות של ירושלים, רבי דוד לניאדו הצער, אמר להם, תעצרו לי פה, אני חוזר ברגל לירושלים. אמרו לו, איך תחזור הרב? שכחתי סידור הרשש. אני לא אתפלל למנחה עם סידור הרשש? איך זה יכול להיות? נגיע למירון, כל הכבוד, מירון, אבל סידור הרשש, הם הרגישו את העולם על הכתפיים שלהם, היה להם לב בעבודת השם. זה דבר מדהים, זה אני חושב חלק מהעניין שגם אברהם אבינו. עכשיו נקרא קצת חזיונות, כבר אנחנו גולשים הרבה הקדמות, אולי נעשה עוד חלק לשיעור הזה. אז הוא אומר ככה, מקריא לכם, פשוט זורק אתכם לתוך התמונות שלו. בליל בית תמוז שנת תרלך. נראה לי שנתגלה משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. זאת אומרת, נתגלה אליי בחלום. ואמר לי, אדון אהוב, כי זה יהיה סוד שלך תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. בית בנים היינו בית משיחים, שנקרא בן דוד ומשיח בן יוסף. ואמרו רזל הזוהר הקדוש, כי על ידי קיום מצוות עשה זו, ששלח תשלח כמובן, יהיה איתו רות הרחמים למעלה, מעלה, עד רום המעלות, ויגלנו גאולה שלמה כן ירצון במהרה בימינו. עכשיו תשימו לב למה, כאילו מה יש בחלום הזה? חלום, יפה, מדהים. אבל למה אני פותח בו? כי כל החלומות שלו מדברים על הנושא, אתה רואה המוטיב, אחד המוטיבים החזקים אצלו, גאולה, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ובית מקדש, כל הזמן. יש לו איזה חלום פה שהוא מספר אותו, הוא כותב אותו בשלוש גרסאות, עם שלוש פירושים, והדבר המדהים פה, שהוא הולך לישיבת בית אל, אומר להם, רבותיי, חלמתי חלום. עכשיו אני רוצה לשמוע את הפירושים שלכם. והשמן ססון אומר לו פירוש אחד והוא כותב אותו. ורבי ניסים מני אומר לו פירוש אחד והוא כותב אותו. ועוד איזה חכם אומר לו עוד כותב אותו. וכותבים וכותבים. והוא כותב את כל הפירושים שלהם ממש. זה פה אפשר להקריא את זה. אבל זה נמצא פה בספר משרקוש את הספר בשמחה רבה. אז הוא אומר. אבל אתה רואה שהמוטיב המרכזי. אז הוא חולם שם שכל העולם נשרף. וניצלת רק ישיבת בית אל. ויש שם איזה ארז שנופל. אני לא כל כך זוכר את הכתוב פה. ובסופו של יום, בסופו של תהליך רבי אהרון פררה, כל מה שעניינו זה שהארז הזה רומז לבית המקדש. וזה גם מה שמפרש לו השם ססוד וכל החכמים שהיו שם. מה שזה, אני חושב זה מסמך מרתק לנו, שנבין את הערך של איך הם עבדו את השם. ולמה הם זכו? תראו, מה זכר רבי אהרון פררה? חוץ מהספרים שלו. ספר לכם, יש לי מלא לספר לכם, האדמו"ר מן הדבורן היו לו את הסידורים של רבי אהרון פררה. איך הוא קנה אותם? הוא ראה סידור אחד, או חלק אחד, או שני חלקים, לא זוכר בדיוק את הסיפור, אצל איזה סוחר ספרים, הוא לקח את כל הנדוניה של שתי הבנות שלו, שילם לו ופדה את הספרים של רבו. הרי היו לו שני תלמידים, רבי אהרון פררה היה לו כמה תלמידים. אחד התלמידים שלו זה היה אדמו"ר מן הדבורנה. והתלמיד השני שלו זה היה רבי דוד גרוסמן. הוא הסבא של הרב של מגדל העמק, הסבא רבא שלו. הם היו הולכים כל לילה, יוצאים ב-12 בלילה, יורדים למוצא טובלים, הולכים, באים לעיר העתיקה. והרבי דוד גרוסמן הזה הוא היה איש חזק מאוד, הוא היה אריה כזה, הוא לא פחד מערבים, לא פחד מכלום. כל לילה היו באים ללמוד אצלו בלילה. זה היו גדולי התלמידים שלו, גם בעל הלב העברי, הרב עקיבא יוסף שלזינגר, עליו נקרא בני עייש, עייש זה עקיבא יוסף שלזינגר. הוא למעשה היה ההוגה הראשון של מדינת היהודים, לפני הרצל, לפני תיאדור הרצל. הוא היה הרבה לפני, הוא שמע את הצהרת בלפור, והוא אמר, עכשיו אני יכול להיפטר, יום למחרת הוא נפטר. אז הוא היה גם תלמידו של רבי אהרון פררה. יש עוד הרבה להעריך, חכמי ירושלים זה עולם. טוב, על כל פנים, אבל אתה רואה שהגאולה הייתה בנשמה שלהם. אז הוא אומר ככה,
דרך אגב, רבי עקיבא יוסף שלזינגר, בלב העברי, הוא כותב תוכנית מדינית, מדינית, איך להקים מדינה יהודית, עברית, ולא רק חזון, כמו כל החילונים האלה. הוא היה פרקטי. הוא אמר, תקשיב, אנחנו חייבים לבנות מדינה, זה כמו אופניים שהוא נוסע על שני גלגלים. יכול להיות לו הרבה גלגלי עזר, אבל הוא נוסע על שני גלגלים. גלגל אחד זה הכלכלה, הגלגל השני זה הצבא. והרוח החיה באופנים זה התורה. לכן הוא בנה מפה כלכלית, תוכנית כלכלית, שהיא התבססה כמובן בזמנם, זה לא היה הייטק, התבססה על תוכנית כלכלית חקלאית, הוא רצה לפתח את החקלאות ולפתח בחידושים בחקלאות, והוא בנה גם צבא. אבל המבנה של הצבא שלו הוא מבנה של צבא לפי חילות השמיים. עם דגלים של המלאכים, וזה, יש לו חזון, משהו, היה איש חזון מדהים. הוא בא לרבי דוד, רבי דוד בן שמעון, שקנה את בית המערבים, הוא אמר לו, אני אשלם לך רובלים גדולים של זהב. הוא היה הולך קונה קרקעות בארץ ישראל, רק תן לי את החדר העליון שצופה ממנו להר הבית. רבי דוד בן שמעון אמר לו, מה פתאום לא תשלם לי אפילו פרוטה אחת. הנה המפתח החדר שלך. הוא היה הולך כל יום לבית המערבים, לקומה העליונה, פותח את הדלתות, כי הם בדיוק היו מול הרצפת ההיכל, ושם הוא היה בוכה על תיקון חצות. זה היה תלמידו של רבי אהרון פררה. היה עולם אחר, היו חכמים אחרים, הייתה תנועה אחרת, היה חיות אחרת, היה... זה היה חלק מהם, לא היה שייך בכלל משהו אחר, כל כך הרבה יש לספר ולדבר, והם זכו לדברים גדולים. מה זכה רבי אהרון פררה? אחד הדברים המדהימים שהוא זכה, שנולד לו בנו, רבי יצחק משה פררה, רבי יצחק משה פררה, היה זקן המקובלים שבדור הקודם. יש לנו סטים של קמאות שלו. פעם ביקשו ממני לעשות פרויקט ספר הקמאות שלו, כי יש הרבה קמאות שלו מסתובבים, והיה לו שיטה גם בקבלה המעשית. הוא היה רב כדור של הדור הקודם הקודם, של חכמי בתל, השרידי דור דעה. הוא קבור דרך אגב ליד רבי אהרון פררה. באמצע שם, בין רבי אהרון פררה, הרבה אהרון פררה, הירי רבי ניסימני, לבין רבי דוד בן שמעון. ממש באמצע, על האמצע, הוא שם הוא קבור. יהודי מיוחד, היה קודש הקודשים, ממש. היה גם בקי, לא רק בקמאות, בפעולות, הוא היה עושה פעולות, יש כמה עדויות עליו, הוא היה יודע לפעול דברים מבילים. טוב, נמשיך את החלום הזה ונעצור את החלק הזה, כבר מתארך השיעור, אבל אנחנו נמשיך אותו בעזרת השם בהמשך. ועוד אמר לי שגם הוא שמע כל שהיה אומר, והוציא את האבן הראשה תשועות חן חן לה, היינו איזה תינוק שלמד לו רבו, והיה אומרו בחוץ, כן, כמו תינוק שאמר פסוקים למרדכי הצדיק, אל תירא מפחד פתאום, משועת רשעים כי תבוא, וכולי, הוצאו עצה ותופר כמנו אל, ושיחזור לבי, כי זה נבואה קטנה, כמה שרזה על דברי אמת ושלום. תמיד היה חותם, דברי אמת ושלום, לרמוז על החתימה של הרשש, הספר של הרשש, הרי לא קוראים לו נער שלום, לא קוראים לו הקדמת רחובות הנער, קוראים לו דברי אמת ושלום, שהוא מורכב משלושה חיבורים, הקדמת רחובות הנער, שזה רק הקדמה, ונער שלום, והספר שלו על העץ חיים, שזה נקרא... גם כן יש לו איזה שם, אני לא זוכר את השם שלו, אבל הספר שלו נקרא דברי אמת ושלום. אראה לכם את ההוצאה של סלוניקי. עכשיו נסיים עוד בחלום אחרון, יש פה עוד הרבה, אולי אני אעשה לכם, יש פה גם סגולות וקמאות שלו, כל מיני דברים מעניינים, מרתקים מאוד. חלום חלמתי ליל שבת, ד' לחודש כסלב, תפרש מבית. שימו לב גם לשנים. שהיינו בבית המקדש כל ישראל, וכן כל גדולי ירושלים, והיה המקדש בנוי ומשוכלל בתכלית התיקון. והיו אילנות הרבה כמו ארזים ישרים סובבים אותו. וראיתי שיצא אש באילן אחד מלמטה, למעלה כל האילן כולו שלבת אחד. ונתפחלתי שישרפו כל האילנות האחרים, אשר זיבו, ושלא ישרף גם בית המקדש חס ושלום. וכל הגדולים והחכמים רואים, ואינם משתדלים לחבות אותו, כי היה ליל שבת ולא יעשו חילול שבת. ותכף נתן לי כוח הקדוש ברוך הוא, ותפסתי אותו אליין בחוזק גדול, ועקרתי אותו משורשו, ושלחתי אותו בארץ, וביקשתי מים לחבות אותו, ולא היה בנמצא. ואחר כך שלמים לאל התברך, כן? שלמים, וקיביתי אותו, וניצלו כל העננות, ובית המקדש יהיה קיים עד עולם בימינו, אמן כן ירצון. סיפור. וכשקמתי, נפל פסוק בפי, של הנני נותן לו את בריתי, שלום.
שלום ממלאך המוות, שלום משעבוד מלכויות. כן? שלום מעניות, שלום מכל מיני חולאים ואיסורים, אמן כן הרצון. ככה נפל לו. היה אומר את הפסוק, הנה נותן לו את בריתי, שלום, שלום ממלאך המוות, שלום משעבוד מלכויות, שלום מעניות, שלום מכל מיני חולאים ואיסורים רעים. אמן כן הרצון. אמר, ונראה לי הפתרון, שזה אדם היה רוצה לעשות מחלוקת ולשרוף כל האילנות. היינו כל אדם שנקרא, היינו כל אדם שנקרא כאדם עץ השדה, או בבית הכנסת שלנו, או בירושלים, או על כל העולם, והפלתי אותו בעזרת השם יתברך. היינו עמד, אמר, היה אמור לעמוד אחד מעמודי עולם, זה קנאי או משהו, ולשבור את כל העולם, לשרוף את כל העולם, ואני עמדתי, והפלתי אותו בכוח החלום שלו, שנלחמתי וחיביתי והכרתי את הארץ שלו. ואחרים פטרו לי, אנחנו נראה שזה חכמי בטל, שהוא אילן של הקלי, של פלטיב אותו לארץ, אילן של הקליפה, שעקרתי אילן, זה צדיקה א', זה ידוע, ושאזכה לראות בבניין בית המקדש בנו משוכלל על מכונו, אמן כן ירצון. אז הנה אנחנו רואים, לכמן הוא יספר עוד פעם את החלום הזה, והוא יגיד שהתעוררה איזה מחלוקת בין חכמי ירושלים, באמת, הוא היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריאות, מקרבן לתורה, אהרון הכהן, רבי אהרון פררה. באמת, יש עוד הרבה מה להעריך, אולי נעשה עוד חלק לשיעור הזה, אבל באמת, זכותו תגן עלינו, היה לנו זכות להוציא את הספרים שלו, יש עוד הרבה מה להעריך בתורתו המופלאה, שנזכה בעזרת השם לקדושתו וקברו המיוחד, כמה ניסים נעשו רק לי, כמה נעשו ניסים על הקבר שלו, וכמה חכמים סיפרו לי על הדפסת הספרים שלו, ש... ממש הציל אותם, היה, יש איזה חכם גדול, הרב טבילה, מצפת, הוא סיפר לי כמה פעמים שעמד במקום הסכנה, ממש מקום הסכנה. יום אחד הראה לי, זה אישה אחת שצילומים, צילומים של גידולים. אמר לה, ספר לרבי אהרון פררה, תדפיסי, יסורו כל הגידולים. אמר, עד היום הוא שומר את זה. הדפיסה את הספר אחרי חודש שלך לציום, שלחו אותה. אמרה להם, מה, לא צריך ביופסיה, לא צריך כלום, את נקייה לגמרי. אין אפילו מאיפה לקחת ביופסיה. אמרת להם, הנה הצילומים הקודמים. גברת, לא יודעים, זה אולי אתם הדתיים, אולי יש לכם מזל, לא יודעים. ספר של רבי אהרון פררה, ויש את הספר עם ההקדשה לשם של האישה, ולא יודעים את הספר, וזה, אני אומר לכם, וזה הקטנה, ספרים שלו פלאים גדולים, חוץ מזה שהם מתוקים, ובאמת, כל כך קשור לנשמתו היפה, והתאורה והתמימה, ממש תמימות גדולה. שנזכה בעזרת השם לאור תורתו הנפלאה וזכותו הגדולה של רבי אהרון פררה תגן בעדנו, ובעזרת השם אולי בהמשך נעשה עוד שיעור המשך על השיעור הזה. תזכו למצוות זכותו תגן בעדכם.